השני של השביתה. יש חשיבות לשגרה, לרצף, לכל תלמיד, ובטח לתלמידים שלנו. ויש תחושה שיש שימוש ציני של ההנהלה וגם של משרד החינוך במסירות של הצוות שעובד בשני בתי הספר כלפי התלמידים. אני עובדת בבית של תמר כבר 5 שנים. במהלך השנים האלה נחשפתי למורים מובחרים שנותנים את כל כולם למען התלמידים. שהתלמיד הוא בסדר עדיפות ראשון. ומתחילת השנה חווינו כל כך הרבה סתירות ושינויים, והמשכורת לא בטוחה, וההנהלה התפטרה. המצב הזה השפיע על רוחם של המורים בבית הספר. וכפועל יוצא, התלמידים נפגעים מזה, דבר שכואב לכל המורים פה. אם התלמידים שלנו רואים את זה, אז שידעו שהרבה זה גם למענם, ואנחנו מודים להם על התרומה שלהם במאבק הזה אלינו. צדק צדק תרדוף, בקש שלום ורדפהו, בקש שלום ורדפהו, צדק צדק